מלון דניאל בים המלח, מלון ברמת 5 כוכבים, יש בו 302 חדרים. רשת תמרס מנהלת את המלון הזה. הוא היה בעברו מלון גולדן טוליפ, הוא נרכש לפני 4 שנים על ידי המיליארדר פויוזף לדוביץ', הושקעו בו למעלה מ-16 מיליון שקלים, והמלון הותאם לסטנדרט של מלונות דניאל. בעבר, גם במלון הזה וגם במלונות אחרים, אז בתפריטי היין היו יינות, תמיד מוצגים יינות שכולם מכירים, מהיקבים שכולם מכירים. קרמל מזרחי, ברקן, נגיד רמת הגולן, לא היו מתפרסים מעבר ליינות הסטנדרטים שהכירו, הרגילים, בסדרות הרגילות. ואני כמנכ״ל מלון מרגיש שיש שינוי גדול מאוד במגמה ובדרישות של הקהל הישראלי. היום הישראלים הרבה יותר מבינים ביין. אם בעבר ביקשו יין פשוט מסדרה רגילה, אז היום כבר מבקשים יינות בוטיק. מבקשים כבר יינות מובחרים בסדרות מובחרות, ולכן זה גם מביא אותנו לרכוש סדרות של יינות מובחרים יותר. ויינות ישראלים, משום שאלף יינות קשרים כמובן, אבל מעבר לכך שהם קשרים, היום היינות הם מאוד מאוד, היינות הישראלים הם יינות מאוד מאוד איכותיים, שמקבלים הרבה מאוד תגובות טובות, ואגב, לא רק אצל הישראלים, גם אצל קהל התיירים שמגיע לפה, שהם פשוט נרגשים מהיין הישראלי. מלון שעובד עם תמהיל של 70% ישראלים במהלך השנה, ועוד 30% תיירים שמגיעים במהלך השנה. הם בדרך כלל אוהבים את היין האדום. הם אוהבים את היין האדום היבש. יש במלון פאב סקוטי, יש בו סולריום, יש לו חוף פרטי. במלון יש ספא, זה בעצם הדובדבן שבקצפת, יש פה ספא שנקרא ספא שיזן. יש בו מרחצאות שונים של בריכת מי ים המלח, בו סאונה יבשה, סאונה רטובה, חמם טורקי. יש במלון אולם באולינג, שזה ככה איזשהו אייטם שהוא מיוחד ויוצא דופן בבתי המלון בישראל. רבינו למעשה זה פסטיבל שהוא כבר בשנה החמישית שלו. השנה הם חיפשו מקום קצת שונה מאשר אילת על מנת להמשיך את המסורת הזאת של הפסטיבל הזה. אזור ים המלח הוא אזור ש... קודם כל אזור בריאות. ובעבר היה מגיע לפה קהל חולה כדי להיות בריא. היום מגיע לפה קהל בריא. היום הנושא של בריאות זה יותר נושא של לייפסטייל, של סגנון חיים, וזה מאוד אופנתי. ויין מתחבר יפה מאוד לסגנון חיים. זה לשתות, זה ליהנות מהחיים. ולכן החיבור של מה שמשדר היום אזור ים המלח לנושא של יין, במיוחד לפסטיבל שעוד נקרא טרווינו, הרי טרווינו באיטלקית זה יין אדמה, אדמה יין. מתחבר לפי דעתי יפה מאוד לאזור ים המלח. אזור ים המלח הוא אזור מאוד מתפתח מבחינת פסטיבלים. הוא הופך להיות אזור מאוד פעיל. אחרי זה נראה לי מאוד טבעי שפסטיבלים מיוחדים יתרחשו כאן באזור ים המלח. On behalf of the employees of this hotel, on behalf of the management and our general manager Mr. Lior Chaimovich, please. I would like to thank the Israeli management of Teravino, the international president of Teravino, for choosing our area and choosing our hotel to hold this year's competition. This is really a unique area, and I hope that tomorrow you'll have the time to relax, to enjoy, and to find really why this is one of the, we hope it's going to be one of the 7 unique places in the world. For us, it's really, for the Israelis, it's the best.